שדיברנו על על האוג מלך הבשן הזה, אנחנו בעצם רוצים ללבן את סוגיית הגבורה. אנחנו בצורה מאוד נקודתית, דרך משה רבנו, דרך הסיפור בגמרא, ונראה לי שעוד במהלך השבוע אנחנו נתחיל ללמוד את נושא הגבורה בצורה קצת יותר יסודית, אבל עכשיו רק על משהו מסוים. אז אנחנו דיברנו על אותו אוג מלך הבשן, שהוא מסמל את הגבורה החומרית האולטימטיבית, יענו את המודל, את האב טיפוס של הגבורה החומרית. ענק, גדול, רואה את עם ישראל, אומר אני והם, האנטיתזה אחד של השני. למה? כי הגבורה החומרית רוצה רק דבר אחד, שהחומר יצמח, ינצח, כל התאוותנות, הכל שמה זה יהיה נחלתו. והוא רואה את עם ישראל והוא יודע שעם ישראל בעצם מה שהם רוצים זה, נקרא לזה בפשטות, גבורה רוחנית. הם רוצים רוח. איך אפשר להילחם בהם? הוא אומר, בכלים שלי הם יראו איך החומר מנצח את הרוח. תכף נגיע לדף. הם יראו איך החומר מנצח את הרוח. איך? לקח הר, אמר, כמה הם? שלוש פרסות. שלוש פרסות היינו 3 קילומטר. לקח הר, עקר הר זה 3 קילומטר, אמר, אני אראה להם איך החומר, זה רעיון, אבל אני אראה להם איך החומר מנצח את הרוח. איך? אני אקח מסה של חומר, ואני אזרוק עליהם, והם יטבעו בתוך החומר. עכשיו, בסיפור בגמרא זה נשמע בומבסטי לבוא ולקחת הר ולזרוק אותו, אבל לדבר נגיד על תרבות המערב במובן הכי עמוק שלה, הכי עמוק, אני אומר, הכי זול שלה, הכי שוטף שלה, הכי כמותי שלה, הכי זה שוטף אותנו בסרטים וזה, תחשבו על זה, זה לקחת הר ולזרוק עלינו ובעצם להגיד, נראה אותם מצליחים לחיות עם זה. זה בלתי אפשרי, זה פשוט בלתי אפשרי. זה באמת בלתי אפשרי הדבר הזה. אבל הקדוש ברוך הוא עשה נס. תמיד הנס הזה קורה. הוא עשה נס שמתבטא דרך האוג מלך הבשן הזה. מה הנס? שאוג מלך הבשן, כשהוא רוצה לזרוק, קורה לו דבר, הקדוש ברוך הוא שולח בזה, שלח נמלים בתוך ההר הזה, זה עכשיו אני אספר את הגמרא, והנמלים אכלו את ההר, וההר נפל לו על הצוואר. כלומר, הוא חשב שהוא יצליח עם הגבורה החומרית שלו לקחת ולזרוק ובעצם לחסל אותנו, להטביע אותנו בים החומר. ופתאום התברר שמה שהחומר עושה זה יותר מכל דבר אחר מטביע את מי? אותו. זה לא אומר שאנחנו לא חוטפים כל מיני ריקושטים, אבל זה מטביע בעיקר את זה שרצה להטביע. תראו את האמריקאים, גדולי שיטת החומר בעולם. יש כאלה שזה הרבה יותר בולט אצלם. גדולי שיטת החומר זה הקומוניזם, נכון? הקומוניזם אמר, אין רוח. הכל חומר. מה קרה לקומוניזם מהאין רוח, מהכל חומר? לא קרתה הסתאבות? למה אמר שהכל חומר? הקומוניזם אומר, אין מגמת רוח בעולם. יש חיים, צריך לדאוג בהם, שוויון, נסדר את החיים, נחלק הכל, הכל יהיה לכולם, לא מתעסקים עכשיו עם כל מיני רעיונות גדולים. זה המציאות. נכון שקדם לקומוניזם, קדם לו כל התפיסים הטרוצקית, שם היה קצת רעיונות, אבל אחרי כן זה נהפך להיות לגמרי חומר. וזה קרס, ואתם יודעים איך זה קרס? זה מערכת שאיבנה את עצמה. זה בדיוק התיאור הזה. ותראו מה קורה עכשיו בארצות הברית. ארצות הברית זאת מדינה שאומרת,
קפיטליזם. קפיטליזם זה אומר החומר מנצח. תראו מה קרה עכשיו. יש בארצות הברית כל המדוק הזה, מדוף וכל האלה. זה איך החומר ניצח את מי שאמר החומר ינצח. למה? כי כשאתה נכנס ומתעסק בחומר, אז אתה כבר חי על פי הכללים של החומר. אז הכללים של החומר ינצחו אותך. אתם, זה מסובך קצת להבין מה קורה בארצות הברית, אבל מה שקורה בארצות הברית זה שכללי החומר ניצחו את החומר. כי כללי החומר זה תפוס כפי יכולתך. כללי החומר זה אני אעבוד עליך רק שלא יתפסו אותי שאני עושה את זה. זה כללי החומר. ופתאום מתברר, המדוק הזה או מדוף, אני יודע איך קוראים לו, מתברר לך שלא אחד כזה. סיטי בנק, שמעתם סיטי בנק? סיטי בנק בולע את בנק דיסקונט והלאומי ועוד 100 בנקים כמוהו בכיס הקטן. בכיס הקטן בולע את כולם. סיטי בנק איבד בחודשיים. משהו כמו התקציב של מדינת ישראל לשלוש שנים. רק ש... זה גרנדיוזי וזה גרנדיוזי, שכל מה שאני אומר לכם זה... תקציב של מדינת ישראל לשלוש שנים, סיטי בנק איבד בחודשיים. גם לב לבייב, אבל... מה הוא קיבל? זה השפעות, אמרתי שכשנופל לו החומר על הצוואר, אז יש השפעות לוואי על כל הסובב. אבל מי חוטף את הבומבה? זה התחיל שם, אבל זה התחיל פה, רק מכיוון שיש לנו קשרים איתם, אז זה גם מתגלגל לאירופה, וזה גם מתגלגל קצת לפה, קצת, גם מגיע לפה. באמת אנחנו, המדינה שלנו, ברוך השם, כמעט לא נכנסה לתוך ה... כי אנחנו לא חיים על פי הדבר הזה, אנחנו קצת חיים על פי זה, אז זה קצת נכנס. מה, זה הרבה נכנס. נה. יש הרבה פיתורים עכשיו, יש... נה, זה לא נכנס. אתה יודע מה קורה בארצות הברית. ביחס לזה, זה לא, אבל ברור שזה משפיע. נכון, אמרתי, יש לנו קשרים, אבל זה כמו שאתה זורק, כמו שאתה זורק משהו ומהרוח עפים כל מיני מוץ עף לך מהדבר העיקרי. זה עף עלינו קצת. העיקר? העיקר זה מסות, מסות של טריליוני מיליאר, טריליונים של, טריליארד זה מיליון מיליארד, זה אלף מיליארד. אז אתה מבין, כאלה נמחקים מהעולם בימים, נמחקים בכמויות, נמחקים, נעלמו מהעולם, פשוט אינם. כל טריליארד כזה, זה, אתה יודע מה זה, כמה זה? שוב, עוד פעם, בממדים של נגיד תקציב מדינת ישראל, 300 מיליארד שקל. זה התקציב של מדינת ישראל, 300 מיליארד שקל. שזה בשקלים, להגיע לטריליארד צריך שלוש שנים, וזה בשקלים. אז זה המחיר של החומרנות. סופה, וזה כלל שצריך לזכור אותו, סופה של הגבורה החומרית לנצח את עצמה מעצמה. זהו. עכשיו, מה עשה משה? אני חוזר חזרה עכשיו לגמרא, בואו נראה כאן עוד פעם. משה כמה הווה? איך משה, אחרי שהגבורה הזאת תוקעת הבן אדם, לא מסוגלים לזוז, איך משה גמר את התפקיד, ואחרי כן נראית את מה שהרב אומר בעין היה? מה הוא עשה? משה כמה הווה? 10 אמין. משה היה גובה שלו היה 10 אמות. שקל נרגה בת 10 אמין, לקח מקל נבוט של 10 אמות וזינק ושבר 10 אמין, קפץ 10 אמות ויקה לו בקרסול שלו. אתם שמבינים איזה גובה הוא היה? 10 אמות, יענו 5 מטר,
מקל של 5 מטר ועוד 10 מטר קופץ לגובה, וואחד קופץ הוא היה 15 מטר, בית של 3 קומות, ואז הוא הגיע לו לעקב. זה מבטא את העוצמה החומרנית הזאת שאיתה היה צריך להתמודד, ואיך הוא התמודד איתה אחרי שהיא כבר גרמה לעצמה את ההסתאבות, אבל היא עדיין חיה. הוא תקוע. מה, המשק האמריקאי, הרוסים, תקועים. תקועים הרוסים. איך היה הסיום של כל המהלך הזה? תשובה, משה רבנו, את המכה בפטיש עשה. המקל זה לא משהו חומרני? כן, אנחנו חייבים משהו חומרני. כשצהל נלחם, הוא לא נלחם עם מטוסים, עם טנקים, עם רובים? ברור שכן. שאלה מה מנצח כאן? הגבורה החומרית, הגבורה הפיזית, או שאתה משתמש במקל הזה, אבל אתה עצמך, מה בולט כל כך אצל משה? מה בולט? מה, הוא לא היה נמושה וחצי. 10 רמות, זה גם הרבה. אנחנו לא אומרים, תהיה אפסוס. 10 רמות זה גדול, אבל כשאתה מסתכל על זה ביחס, אמרתי לכם, כמה שאנחנו מחשיבים את עצמנו גדולים, וזה חיל האוויר שלנו, תראו מה הוא עושה בימים האלה, ברוך השם, נפלא. נושאת מטוסים וחצי כל חיל האוויר. כל חיל האוויר נושאת מטוסים וחצי. ועם מטוסים מתקדמים לא פחות משיש לנו כאן, אולי יותר. וכל חיל הים זה נושאת מטוסים אחת. וכל צהל שלנו זה 82nd division, יותר גדול מאיתנו, אני חושב. או המאה, לא משנה, יש להם שם כמה. כשהייתי בארצות הברית, ראיתי פעם את ה-82nd division, את כל הזה. אתה לא מאמין, אתה פשוט לא מאמין. שם, יש להם שם ארמדה של בלקוקים וקוברות וזה, בכמות שלמדינת ישראל בערך פי 10 ממה שיש למדינת ישראל, בערך פי 10 ממה שיש למדינת ישראל, יש להם רק ל-82nd division, זה יענו הדיוויזיה המוטסת. וחוץ מזה, מכיוון שהיא מוטסת, יש לה בערך, אתם יודעים מה זה גלקסי? ראיתם פעם גלקסי? מטוס תובלה כזה. כזה. מטוס תובלה שהכנפיים שלו, ראיתם פעם איזה גודל מסלול למראה? ג'מבו, ראיתם פעם איך ג'מבו אומרים מסלול למראה? הכנפיים שלו הם ענקיות, אבל הן לא עוברות את הצדדים של מסלול למראה. הגלקסי, הכנפיים שלו עוברות פי 2 את מסלול המראה. פי 2. הוא יכול להכניס את הבטן שלו, אבל על הזמן הוא יכול להכניס את הבטן שלו. אז יש להם כאלה צמודים, מחכים להם כמו כלבים מעולפים ברגלי. ככה מחכים להם רק שתהיה הזנקה לאיזשהו מקום בעולם, הייתי second division. אתם יודעים, מכניסים לתוך זה 30 קוברות, ככה מכניסים אותם. קוברה זה, אתם יודעים, קוברה, הרוחב שלה, אתם יודעים הרוחב של קוברה ברוחב המקסימלי שלה? 70, 70 כתפיים שלך לא היו נכנסות שם. מה, אתה לא יכול להיות אסקו? 90 סנטימטר זה הרוחב של קוברה בקוקפיט במקום הכי רחב. יש לה גם מנסעים של הטילים, אבל זה כלום. אתה שם 30 קוברות מכניסים בתוך גלקסי אחד, מעבירים אותו על הגלובוס לאן שרוצים. לנו אין שום יכולת כזאת. מה אנחנו יכולים לקחת קוברה, לטוס איתה שעתיים וגמרת איתה. אז זה לא, מה שאני אומר, זה לא אומר שזה אנחנו לא האוג מלך הבשן ההר הזה. מה שיש לנו זה 10 רמות. המקל שיש לנו הוא מקל של 5 של 10 רמות. מה אנחנו מסוגלים לעשות? לתת מקל הענק הזה בקרסול. והחידוש הוא שהענק הזה, הוא את רוב העבודה הוא כבר עשה, אבל אתה צריך רק לתת לו את המכה הזאת ולגמור אותו. אבל גם 10 רמות זה על טבעי. נכון, נו ברור. מה, אנחנו במציאות צהל זה דבר טבעי? צהל שלנו זה דבר טבעי? לראות צבא כזה, איך הוא במה שהוא נגע הוא הכי טוב בעולם, הטנקים הכי טובים בעולם, והטייסים הכי טובים בעולם, והזה הכי טובים בעולם, והשייטים הכי טובים בעולם. מאיפה כל זה מגיע? אז זה אנחנו, יש לנו מסורת של של הנייבי סילס, יש לנו, אין לנו כלום. של הגרין ברץ, אין לנו שום דבר. אנחנו דלטה פורס, כלום אין לנו, יש לנו את היחידות הכי טובות.
אנחנו לא רק מתאמנים. לא הבנתי. אנחנו לא רק מתאמנים. לא אמרתי, נכון, זה לא, אבל זה לא מתחיל, זה לא מתחיל רק מזה, זה נכון, זה נכון. ברוך אתה, אדוני, והיינו מלך העולם של כל נהיה בתורה. אז אומר הרב במקור, לפנינו, במקור למטה, בפסקה ת', אתם רואים? משה קם אהב עשר אמות, שקל נרגה בר עשר אמין, ושב עשר אמין ומחיה בקורס אולי וקאט לי. אז אומר ככה, חיזיון הוא מתמיד. לא נפרט כל מילה. הגבורה אמנם היא גם כן תכשיט נאה. וואה, הגבורה החומרנית, כן? ונחוצה היא מאוד לעם חי ופועל פעולות חשובות בעולם לעצמו ולזולתו. אבל כשאנחנו רואים גבורה, אנחנו צריכים לא להתבלבל. אנחנו אומרים גבורה, אנחנו מדברים על גיבור, חזק, נראה איזה וחד, איש שהצד החומרי שלו נראה מאוד מאוד רציני. אבל לא הגבורה החומרית המגושמת כל כך עד שתחליק את הכוחות הרוחניים, היא ודאי טיפול לפני הודו הרוחניות. צריך לדעת להיזהר מאוד מאוד מאוד. ממה? מזה שהגבורה החומרית תחניק את הגבורה הרוחנית. בסדר? זה לא אומר שאין יחס, זה לא אומר שאנחנו מזלזלים בגבורה החומרית. אנחנו לא מזלזלים בטנקים ולא מזלזלים בצוללות ולא מזלזלים בנשק טוב. בשום אופן לא. אבל האם אנחנו אומרים הנשק ינצח או האדם הוא הפלדה? המשפט של ה... איך? האדם שבטנק ינצח. אותו דבר, האדם שבטנק ינצח, אותו ביטוי, האדם הוא הפלדה. זה לא שבגלל זה הוא לא יהיה בתוך פלדה. ההחלטה, לעומת המלחמה הקודמת, חברים, לעומת המלחמה הקודמת, ששם נקודת המוצא הייתה שהחומר ינצח, חיל האוויר ינצח הכל. וחיל האוויר, אני הייתי בתחקירים של חיל האוויר. חיל האוויר אמר, אנחנו ניצחנו את המלחמה הזאת. למה? קיבלנו 100% מטרות, 100% מטרות הושמדו. חיל האוויר גמר את המלחמה באופוריה חבל על הזמן. הוא ניצח. שטות שאין כדוגמתה. מה ניצחת? 250 קטיושות על הצפון כל יום, עד היום האחרון, ואתה ניצחת? כן, למה? קיבלתי מטרות, הפצצתי אותם, גמרתי. נכון? אנחנו, נקודת המוצא שלנו הייתה שאנחנו עם עוד ברזל ועוד ברזל ועוד טון חומר נפץ ועוד זה ועוד זה, אנחנו ננצח. אז לקחנו, וכל המטוסים חיל האוויר עשו 10 נגלות ביום, כל נגלת התתם, יצא כל יום 100 טון חומר נפץ שנשפח על לבנון, עברנו 100 טון, כפול 34 ימים, יוצא סכום לא רע. מוחקים, כל דבר זז שם. זה גבורה חומרית. במלחמה הזאת, מהרגע הראשון שהתחילו עם התנועה של הירי באוויר, כוחות כבר היו מוכנים. איך אני יודע? אתם יודעים איך אני יודע. כל אחד תלמידים של המכינה הם מסתובבים מסביב לגוש קטיף, מסביב לעזה, התכוונתי. אה? שם היו. נכון, נכון. כל הזמן סגרו שם. כל מי שנוסע על הקו של סעד בערי, ארבע פעמים ביום הוא נחסם. מלא בוט שם, כל הזמן תנועה של טנקים מצד לצד, רכבים ואכזריות ונגמשים. חבל על הזמן מה שהולך שם. בסדר? אז ברור לגמרי. עכשיו, תגידו לי, זה חומר? הנה, זה חומר? לא, זה לא חומר. זה האמירה. אנחנו עכשיו רוצים לנצח את כל מה שיש ממול. לא חומר מנצח. מי שמפעיל את זה. צריך אדם. צריך את האנשים שילכו ויעשו את ה...
וילחמו. נכון שלא הכל שם, זה לא הכל הם. אוקיי, אז זה החידוש של הפסקה שבה אנחנו עוסקים עכשיו. אמנם הגבורה היפה שתיתן עוז לכוחות הנפש, לחוכמה ועצה, ותחזה גם כן את הרוח הטהור להיות מגביה ליבו בדרכי השם, היא נאה מאוד. אתם מבינים? צריך לדעת לתת מקום עצום לגבורת הרוח. מה זה גבורת הרוח? זה גבורתם, במובנים שלנו היום, עכשיו, זה הגבורה של מי שאומר, יש לי 1,000 עניינים לעשות, אבל אני לא אעשה אותם, אני אמשיך לשבת כאן. למשל, אני אמשיך כי אני מבין שמה שאני עושה פה תורם. אז אני עושה את זה. זה גבורת רוח. זה ברור שזה לא רק בזה, זה גם גבורתם של חיילים שנלחמים את המלחמות. מה הוא בדק עם זה עצמו? אז הגבורה היא צריכה לתת, מה זה הגבורה? הגבורה הפיזית היא צריכה לתת כוחות לגבורה הרוחנית. לא, היא צריכה לתת כאילו את הפלטפורמה, ברור. אבל היא צריכה לתת את הפלטפורמה לגבורה הרוחנית לחול. בסדר? כלומר, אנחנו רוצים להילחם, אנחנו מאמינים, יש לנו רעיון, רוצים להילחם עליו, זה מאוד יפה. אם לא יהיה לך כלים מעשיים, חומריים, איך אתה מכיל את זה, אז יעיפו אותך כמו בלי מלח, יטטו אותך מהעולם. חייב שיהיה לך כלים מעשיים שדרכם זה יופיע. בשביל זה צריך להכשיר חבר'ה שיהיו לוחמים, ושיהיו טייסים, ושיהיו שייטים, ושיהיו זה, ושיהיו... צריך להכשיר אותם. שידעו, האדם ידע איך להפעיל, אבל העיקר זה הרוח שמפעילה את זה. הגבורה היפה שתהנה זה כוחות הנפש וחומה ועצה, ותחזה גם כן את הרוח הטהור להיות מגביה ליבו בדרכי השם, היא נאה מאוד. אם אנחנו עכשיו נכין אנשים שיהיה להם כלים כאלה שהם יוכלו דרכם לפעול, והם ידעו שדרך זה הם מבטאים את אמונתם ואת גדלותו של העם הזה. אתם מבינים שבשעה שאדם יוצא למלחמה, הוא צריך לדעת שהוא הולך עכשיו לבטא את גדלותו של העם הזה, לבטא את המגמה הגדולה של האומה דרך המלחמה. זה מה שקורה עכשיו מסביבנו. זה ודאי שזה, זה אף על פי שאינה דומה כלל בכמותה לגבורה הענקית. מי שמכוח זה הולך, על כל זה תגבר עליה ותנצחנה. והשורה החשובה הזאת, ומגע מועט של הגבורה התאורה הרוחנית הזאת, הבאה בכוח בריאות הנפש, הזקה בגוף טהור ובריא, תיפול הגבורה המגושמת החומרית ולא תוסיף קום. עם הענק הזה, עכשיו אני חוזר חזרה, הענק הזה, שהקרסול שלו זה 15 מטר, והוא... אתה אומר לך, איך אפשר להפיל דבר כזה אי פעם? גבורה רוחנית טהורה שמגיעה מסוגלת. אז הגבורה הרוחנית הזאת היא לא כלום ניקית. זה בכל זאת אדם, 10 אמות, מקל, 10 אמות, אבל ביחס לדבר הענק הזה זה כלום. ובלבד שהאדם הזה יש לו את התכונה של משה. יש לו את התכונה הזאת של... רוח פנימית טהורה שאיתה הוא נלחם, ואז במגע מועט תיפול הגבורה החומרית הזאת. כן, בבקשה. יש לי תחושה, כאילו, מה שאני חושב שפעם היינו, תמיד זה היה, כאילו, היהודים היו מיעוט, והם האויבים כאילו שהם היו יותר גדולים, יותר חזקים, יותר חומריים. היום באיזשהו מקום די הפוך, כי הערבים הם יותר מיעוט ממנו, ואנחנו כאילו יותר השולטים, חזקים. כאילו, למה מטוסים זה כאילו חומר? כאילו, אם אפשר לסיים את המלחמה באמת בלי להתחשב במוסריות וכאילו להיכנס, ובאמת מי שיש אותו מחבלים ולהפיל בתים, להפיל אנשים, ובזה לסיים את המלחמה, כאילו, למה צריך כניסה, כאילו, בסדר, זה הכוח שלנו, זה החוזק שלנו. תראה,
טוב, זו שאלה, זאת שאלה טקטית שאני לא, זה לא בדיוק, אני לא, מה שאני אומר, זה לא אחד לאחד על כל דבר, אבל תראה, אפשר לבוא ולהגיד שאנחנו נהפכנו להיות הגוליאת, והפלישתים, והפלסטינים הפכו להיות הדוידים. אנחנו החזקים, אנחנו הזה, והם עכשיו, אין עכשיו להיות דוידים, אבל זה פאטה מורגנה. כי הם, תראה מה קרה לחיזבאללה, תראה מה קורה לחמאס, הם, יש להם את איראן, מצרים, סוריה, יש להם 1.5 מיליארד ערבים שמפמפמים לתוכם והופכים אותם בעצם לשפיץ של כל המאבק. ואין גבול, אין גבול לכסף שמושקע שם. אין, הרי אם אנחנו נפגע להם בתשתיות, אז יקרה מה שקרה לחיזבאללה. חיזבאללה פגענו להם בתשתיות, הקימו, בנו את הכל פי שתיים יותר טוב. הרסנו להם איקס נשק, יש להם עכשיו פי שלוש יותר מזה, יותר טוב. אז אנחנו צריכים לדעת שזה לא, יש להם, העוצמה החומרית שמולה אנחנו נתקלים, היא מפחידה. אתה יודע כמה כסף יש לאיראן כל יום, כל יום כמה כסף יש לאיראן, כסף שהיא לא צריכה אותו? היא לא צריכה, אין לה, איראן מוציאה כהון על 1,000 דברים, ואחרי שהיא מוציאה הון על 1,000 דברים, נשאר לה עשרות מיליארדי דולרים מכל הנפט שיש לה שם. עשרות מיליארדי, היא שמה פס על כל העולם. אתם חושבים מאיפה אחמד דג'אן זה צוחק על כולם? הוא צוחק כל הדרך אל הבנק, כי הוא מלא, מלא, מלא בים כסף. ים כסף יש להם מכל הפטרודולרים שלהם. והם מחלקים, הם נותנים לחיזבאללה כמה שהם רוצים, והם קונים את הציוד הכי טוב בעולם, והם... אבל המלחמה היא נגד הקמיעות, והיא לא מלחמה נגד איראן. כאילו בדיעבד זה איראן, אבל זה לא נכון שאיראן. זה פאטה מורגנה. מה שאנחנו נלחמים זה מלחמה נגד איראן. אז זה לא ינצח במלחמה, זה מה שנצח את כל המערכות? לא, זה כמה מערכות. חיזבאללה זה מערכה אחת, ועכשיו עוד מערכה, תשמע, לנצח, זה אפשרות אחת זה לראות אותו שוכב מת, ואפשרות שנייה זה שהוא יבין שהוא לא יכול יותר להרים ראש, וגם ניצחון. לעתיד, לבוא, יגיע מצב כזה אז זה מה שאנחנו רוצים, שלא ירימו ראש. חיזבאללה, נכון שלא ניצחנו, אבל אני אומר לך שחיזבאללה ייקח לו עוד הרבה הרבה זמן עד שהוא יעיז להרים ראש. הוא אמר שהוא לא רוצה עכשיו להיכנס לזה, כי הוא יודע שאולמרט משוגע. הוא פחד להיכנס ל... הוא אמר שראה בגלל שכאילו הם עכשיו עוזבים, אולמרט לבוש את ה... כאילו אין להם מה להפסיד עכשיו. אז הוא לא רוצה להתעסק עם זה. טוב, תמיד יש להם סיבות. אני לא אמרתי תמיד, אמרתי סדנה? לא, אמרתי לא ניצח, השתדלתי לדייק תמיד ולהגיד לא ניצחנו. הרבה אנשים אומרים סדנה, מבחינת מה? מספר לא. לא, מה פירוש מצטער? מה המטרה שלך? אתה המטרה שלך היא שהוא ישכב. אני לא יכול להפוך את הענק הזה, כי הוא הרי מפומפם, אתה מבין? חיזבאללה זה, אתה רואה את קצה הקרחון, אתם יודעים כמה מהקרחון מתחת למים? מה פתאום? 99. איך? 99. פי 8 אני חושב. אני חושב שפי 8. כלומר, אתה רואה, אתה בעצם רואה כמה 12.5% מעל המים, וכל השאר מתחת. זה, החיזבאללה זה עוד פחות. אתה רואה 3% מלמעלה, אבל זה הר אדם הדבר הזה. ותאמינו לי שאני שמע, אם הייתם יודעים כמה צבא מתגלגל מאחרי הדבר הזה, הרי הוא עושה צחוק, איך יכול להיות שהוא עושה צחוק מכל לבנון, ומה שהוא אומר קורה, וזה, מה זה, כי הכל שם, כל לבנון היא מנוהלת על ידי, היום, כמעט כל לבנון מנוהלת על ידי איראן, סוריה מנוהלת על ידי איראן, החמאסטן על ידינו מנוהל על ידי איראן. אנחנו בעצם נמצאים במקום שאיראן הזאת היא מונסטר שצומח וצומח וצומח, ועכשיו הוא דואג לכל. מה, למה הוא רוצה כור אטומי? יש לי כסף, אני אהיה מלך העולם. הוא קונה מדענים,
הוא קונה את כל האורניום שמתגלגל בעולם מהמקומות מסתור הכי נוראים, הוא קונה את זה. הכל הוא קונה, יש לו כסף, הוא קונה הכל. אני לא עושה את זה. הרב, כן. אבל זה גם, אתה רואה שזה כמו שאמרת, כל הכסף שלהם זה מין נפט. נפט זה גם, זה משהו, כנראה לא קיימו את השם יאללה, אבל... ולמה? שאלה טובה. למה? כזאת שאוג מלך הבא שאני אהיה? בכדי זה... אז בסדר, אז התשובה היא שכשאתה, תראה מה קורה כשאנחנו צריכים להילחם. כשנלחמנו נגד חיזבאללה ולא הבנו, לא הצלחנו לנצח. ואז היינו צריכים לעשות שיעורי בית, וצמחנו. ועם ישראל צמח. מתדברנים, רברבנים, כאלה שלא יודעים ללכת על המטרות עד הסוף בלי שיקול דעת כמעט, מין הכל כזה בזכיחות. אתם תראו מה קרה 3 שנים אחרי. כמה שנים עברו מאז המלחמה? 2.5 בערך. תראו מה קרה. רמטכ"ל צה"ל, וואו כמה הוא דיבר אז, רמטכ"ל צה"ל שבועיים כבר מאז המלחמה, דיבר פעם אחת 20 שניות. החיילים בטח, אבל בתקשורת פעם אחת 20 שניות. וגם אז מה הוא אמר? הוא צהל וזה אמר, אני רוצה לחזק את ידיהם של העורף. מה שאתם עושים, הגבורה שאתם מחזיקים מעמד, עוזרת לחיילי צהל לעשות את מה שהם צריכים לעשות בשבילכם. זהו, תאמין לי, עם חיות כפיים הייתי עומד הידו, הייתי מחבק אותו ונותן לו 10 נשיקות. רמטכ"ל שאומר, למדתי את הלקח מלפני 3 שנים. אתם יודעים מה הוא עשה? הדבר הראשון שהוא עשה, אני מכיר, מכיוון שאני יודע בדיוק מה הוא עשה שם, הדבר הראשון שהוא עשה, זה איך שהוא נכנס לתפקיד כרמטכ"ל, אומר, אני מקים עכשיו ועדת חקירה. אה? מי סיפר? מה של מה? מי שדיבר, נכון, אבל הוא לא על העתיד. מי שדיבר בעבר, הוא אומר, במלחמה הזאת פתחו את הפה יותר מדי אנשים, אני מקים ועדת חקירה, כל מי שפתח את הפה אני מעיף אותו מהצבא. חייל אחד לא מעז לדבר על מזג האוויר שמה בתקופה הזאת, שמה ממזג האוויר יבינו שאולי הוא מתכוון, אולי, אני יודע, מתוקפים היום או מחר. שמעתם? בתקשורת לא שומעים כלום. מראיינים מילואימניקים שאומרים אותו, מה שלומך? בסדר. מה קורה? בסדר. מה זה? פסטיבל, מישהו שאמר פסטיבל, זה מישהו שאמר פסטיבל, אנחנו הולכים לפסטיבל, מתי? כשהם מכרו הכרטיסים, הוא מתחיל העוד, כל אחד עושה לו, מילואימניקים, מתבכיינים וזה, ויוצאים וחוזרים. הכל ברור, הכל סדור, תראו איזה תשובה קרתה פה. הכל ברור והכל סדור, ויש פקודות ונכנסים. מדהים. אז אני רוצה לומר לכם ש אמרתי את זה, מה שקרה לנו ב 34 ימים במלחמה הקודמת, אמרתי את זה עכשיו, ולא הצלחנו בלילה כבר עשינו יותר מזה. בלילה אחד עשינו יותר מזה. איך אתה קובע את זה? כן. מבחינת הנחישות שלה ומבחינת הגדרת המטרות ומבחינת מה שעושים. שם זה לא היה... מה פתאום? שם הלכו מטר, חזרו 2. הלכו מטר, חזרו 2. טק. פה ברור לאן הולכים, וברור מה עושים, וברור מה המטרה, ובכל כך יותר מה הוא יעשה. זו אצילות רוחנית, חברים. נכון שהיא באה לידי ביטוי בגבורה, אבל זאת אצילות רוחנית. וממילא מגע מועד של הגבורה הטהורה הזאתי מפילה את הגבורה המגושמת החומרית ולא תוסיף קום. זה ברור שזה יהיה.
תקראו, תראו, אני אומר לכם, תראו איך המגדל קלפים הזה ייפול, איך החמאסים האלה, הדברנים, איך הם... הם מבינים את זה. הגבורה... יש להם גם שמונה... יש להם שמונה חטיבות, נכון. אבל הניה וכל הג'מה שלו רועדים כמו אכברים בבונקר. רועדים מפחד עכשיו. למה? למה סגרו אותם, סגרו להם את עזה, איפה הם? הם בעזה. הם לא ברחו, הם בעזה. סגרו עכשיו את עזה מכל הצדדים, ועכשיו התחילו לטחון אותם. עד שיוציאו אותו כמו שיוציאו צדם חוסן, ככה, יוציאו איזה אכבר מפרפר אחד. עושים את הניה? לא יודע. לא יודע, מה אני גדול, מה הדור שאני? לא יודע מה עושים, אני לא... אני פה, אני שמח שאני פה. כן. אלעד, עוד יש שם. מישהו עוד רוצה לשאול על הניה? כן. פה הרב אומר שבעצם במגע מועד של התשובה הטרור, זאת אומרת שאנחנו לא צריכים צבא של צדיקים עם סקנים וכו', זה מגיע רק כביכול אלה שנושאים את הרוח. הוא אומר פה במגע קטן. כן, כן, לא, הצעה... הוא מתכוון פה למשל כמו שמשה סך הכל נגע בקרסול, הוא לא הלך ללב או משהו כזה, הוא הלך לקרסול ובמגע מועד. פה מה אומר בעצם ש... אבל במגע המועט הוא לא בא לקרסול ללפטף אותו, הוא לקח מקל והכניס וחד שפחה לקרסול הזה. אוקיי, וחד שפחה בא לקרסול, אז הלך הקרסול. נכון. נכון. הלך הגוף. לא, הגוף כבר הלך לפני כן, בגלל זה היה ההקדמה של התחלת השיעור. הגוף כבר מסואב, מסורבל. אתם יודעים מה קורה, אתם יודעים כמה... הוא היה פול נשק? אתם... הוא היה מרבה דברים. הוא כבר... ממה הוא מסואב? הפלסטינים, תדעו לכם, הפלסטינים לא סובלו, לא סבלו את ערפאת וחבר מרעיו. למה? כי היה, לא היה רק לערפאת, בבנקים של ערפאת הסתובב 45 מיליון דולר, הסתובב לו בער. מאיפה היה לו את כל זה? כל ה... אני זוכר, אני לצערי הרב, אני רואה איך הם היו נוסעים שם. היו נוסעים, רכבים, הוא וה... דחלן, מוחמד דחלן, וכל האלה שלהם היו נוסעים. זה היה ברור, זה היה ברור שהם גורמים לעצמם מסיעוב כזה, שמה שאתה לעשות זה לתת מכה קלה ולגמור אותם. תראה, תראה החמאס גמר אותם. מה החמאס עשה להם? דרך אגב, החמאס לא ככה התחיל. החמאס, אתם יודעים מה זה החמאס? זו תנועה אזרחית בכלל. זה לא תנועה, זה יש לה זרוע צבאית, אבל זו תנועה אזרחית שבאמת התפקיד העיקרי שלה זה לדאוג להמון. לדאוג להמון. לא יודע את הראשי תיבות. לדאוג להמון הערבי. וכשהיא עשתה את זה, ככה היא עלתה לגדולה. רק מה קרה? היא עלתה לגדולה, ואז כסף, ואז שלטון, ואז מתחיל הצד החומרי להתפתח, ואז כל ההטבות, ואז כל הבניינים, ואז כל הזה, ואז ההסתאבות. ועכשיו הם באותה סירה שהיו הפלסטינים, שהיו אשף היה שם לפני 20 שנה, 15 שנה, 10 שנה. הם עדיין דואגים לתושבים, לא? הם דואגים, גם אפשר להגיד לאשף שהם לא דאגו. אבל הם דואגים, לאט לאט הפרופורציות, דרך אגב זה מתאים לכל גבורה כוחנית בעולם. שבהתחלה הם נלחמים מוקדון וכולם לאורך כל ההיסטוריה בהתחלה הם נלחמים וכשהם בהתחלה נלחמים באמת מתוך איזשהו חירוף נפש ולאט לאט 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 הם מסתאבים עד שמה שצריך זה לתת להם איזה פלק אחד ברגל ולגמור אותם כי הם כבר נגמרו הם גמרו את עצמם, נכון כל פעם קורה להם איך? לא, כאילו בהתחלה יש להם... כי זה תהליך, זה תהליך אנושי טבעי. זה שאצלנו זה לא קורה, זה כי אנחנו חיים בניגוד לטבע. אצלנו, מה קורה? אצלנו נגיד, מלחמת ששת הימים גרמה לנו לאיזושהי תחושה של גבורה חומרית, צמחנו, ואז הקדוש ברוך הוא, בחסדו אחד, אבל בצער גדול, מה שקרה לנו. חטפנו מלחמת יום כיפור, שהראתה לנו שאנחנו כלום דיקים, אבל לא הפסדנו. ניצחנו במלחמה הזאת בגדול, אבל אנחנו בטראומה עד היום שעוד לא השתחררנו במלחמת יום כיפור. טראומת גבורת החומר. ומאוד נזרים ממנה אצלנו. מאוד נזרים ממנה. וכל פעם אנחנו מתקרבים לזה, אופס. הרוח, אני
לא אצלנו, אצל האחרים זה בעצם שמיים, גם אצלנו. שמיים נלחמים בעצם? ודאי. מה נלחמים? מכוח מה נלחמים? למען מה נלחמים? ודאי. ועל מה הוא נלחם? הפלסטיני על מה הוא נלחם? מה הוא רוצה? הוא קיבל את האזור שלו, הוא קיבל, אני לא אומר ש... הוא רוצה בעצם את חיסול הטוב, בדיוק כמו שרצה עוד מלך הבשן. אמר, יש טוב, אבל אמרנו לו, אתה רצית את רצועת עזה, קח את כולה. אני לא רציתי, זה לא מה שאני אומר. אבל מדינת ישראל אמרו, קח את כולה עד הסנטימטר האחרון. אתה יודע מה זה? איזה דפוק היה הבן אדם הזה שנתן להם את זה? עד הסנטימטר האחרון. אתה מבין? נתיב העשרה יושב שם, יושב על הגדר. הוא אמר, אני אתן להם שלא יהיה להם אף פתחון פה, אני אעקור את נתיב העשרה מהגדר, אעביר אותו לצד השני של הגדר. כאילו, אין טענות עכשיו. אי אפשר להגיד, מובלעת לא לקחנו לעצמנו. מטר! אז מה אכפת להם? אין להם סיבה. אז אין סיבה. הם עושים את זה בלי סיבה. חיזבאללה, יש להם סיבה? אתם יודעים איך הם קיבלו שם בגבול הלבנון? הם קיבלו... הרי אתם יודעים איך ציירו שם? אתם לא יודעים איך ציירו שם. זה הרי מנדטורי הדבר הזה. היה עיפרון לא מחודד. ומישהו עשה קו עם עיפרון לא מחודד כזה, בערך, וזה נקרא קו כחול באמת שם. קו כחול כזה, מראש הנקרה מתחיל, נגמר בקריית שמונה, בערך. ומדינת ישראל לקחה, ואת עובי העיפרון הלכה עליו לחומרה. אתם מבינים? היא אמרה, זה, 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 זה בצד הזה או בצד הזה של עובי העיפרון? לפי החוק, לפי הציור המנדטורי משנות ה-20 של מדינת ישראל. לפי זה עשו פה. טוב, ואז מדינת אמרה, אנחנו הולכים לחומרה. ניקח את זה, רק את הצד הזה. מה אכפת לחיזבאללה? מה אכפת לו? אז הוא אומר, חוות שבא. חוות שבא זה סיפור בפני עצמו. אין בו שום סיפור, זה לא שלהם, זה לא של לבנון, זה אם יש לי דיון למישהו על זה, זה לסוריה. לפי כל ה... מה אכפת להם? הם סתם אומרים איזה מילה, ועכשיו ממתירים עלינו אש וגופרית, והורגים והורסים וזה, ולא מעניין אותם. הוא נלחם על האחים שלו שנמצא פה מה פתאום? זה לא נכון, זה לא נכון. גם חמאס בעצם הם רוצים שלא תהיה פה, והם נכון, זה אני מסכים. יש, המלחמה היא נגד הישות הציונית, זה נכון. כלומר, רוצים להילחם בטוב. רוצים, זה בדיוק מה שעשה עוג מלך הבשן. אומר, אני אצמח... למה להילחם בטוב? אתה יכול לקרוא את זה פשוט, הם לא רוצים שתהיה בארץ, אתם רוצים שהם יהיו בארץ. זה לא נכון. כיוון שזה לא מה שהם רוצים. הם רוצים שהטוב הזה שנקרא ישראל לא יהיה. טוב מבחינתנו? לא, לא, הם יודעים שזה שלנו פה. לא, בסדר, אבל אנחנו... מה פתאום, אנחנו לא רואים? אם תהיה בחול, מה שאתה רוצה? הם רוצים שכל העולם יהיה רשאי. כן, יפגעו בך. יפגעו בך כחלק מהתרבות המערבית שהם רוצים שהאסלאם ישלוט, אבל לא כי אתה יהודי. נכון, אתה מסביר לי עכשיו את ההסברים, שהם הסברים מאוד יפים ומאוד נכונים, אבל באמת באמת, באמת באמת, הם הרי יודעים של מי הארץ הזאת. אין כבר מוסלמים שיודעים של מי הארץ הזאת. ומכיוון שהם יודעים, אז הם יודעים שאנחנו יכולים, הם יודעים שזה מקומנו, והם יודעים שיש להם אלף אפשרויות איפה להיות. אף אחד לא רוצה אותם. אז בסדר, שיהיו איפה שהם נמצאים. קיבלו את עזה, שיהיו בעזה. לא, לא, הם לא יהיו שם. אז הם יגידו את מה שאתה אומר וזה, אבל... ואפשר יהיה לשמוע את ההסברים האלה. אני אומר לך שמה שמסתתר, נכון שלמילים שלי הם יכולים להיות גם רק מילים לצורך העניין, אני בטוח מה שאני אומר. מה שמסתתר מאחורי המאבק הזה זה איזשהו הר חומרני שמפמפם את החיזבאללה ממקום אחד, את החמאס ממקום שני, דרך אגב גם את אש"ף ממקום שלישי, זה עוד ההר הזה עובד על כולם, והוא רוצה, לגרום לנו שאנחנו נקרוס. והדבר המדהים שאנחנו רואים בפסקה הזאת, זה שאנחנו בכדי לנצח אותם צריכים קליק. על כן, אני קורא עכשיו רק שורות מודגשות ונגמור תכף, בסדר? על כן משה רבנו, אם שהיה גם כן גיבור, ואין השכינה שורה עקים על חכם גיבור ועשיר,
אבל אתם מבינים, זה לא מה שאמרתי לכם לפני כן. אני לא בא ואומר עכשיו שכל אחד מאיתנו בא עם בא נהיה אברך עם לא שאברכים צריכים להיות כאלה, אבל אברך שבקושי יכול לזוז, יצא מהניונים אחרי 10 שנים חיוור כולו וזה, ואומר יאללה עכשיו בואו נראה מה צריך לעשות. מה פתאום, איך אתה צריך להילחם? צריך להתאמן לקראת וזה, ולהיות מוכן ולעשות את החיים. משה רבנו, אם שהיה גם כן גיבור, ואין השכינה שורה הקים על חכם גיבור ועשיר, אבל לא היה גופו ענקי באופן שלא תוכל הנפש להתרומם. זהירות, זהירות שהגבורה שלך, זהירות שהצד החומרי של החיים שלך לא ימשוך אותך למטה, והרוח שלך לאט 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 תקרוס. זהירות, לא להיות. אתם יודעים, אני לפעמים רואה, כאלה ש אתם לא ראיתם, אני בארצות הברית רואים אותם לפעמים, את כל האלה שמפמפמים כל היום משקלים ומשקלות בזה בג'ים ככה, זה אתה רואה אותו, הוא בקושי זז, יש לו ידיים כאלה וגוף כזה, והוא הולך או משקולונים, ראיתם משקולונים? כן. הוא גם כן כזה, איך הוא הולך עד המשקולת בקושי, ככה בקושי מגיע אליה, נכון, לוקח מרבית 300 קילו מרים אותם לאוויר, אבל חוץ מזה מה הוא עושה? אתה יכול להסתובב לו מאחורה עד שהוא יסתובב אליך וזה, גמרת אותו פעמיים. זה ההבדל. אבל אתה צריך, הזריזות הזאת היא לא תגיע אם לא יהיה לך את את השאר רוח הזה. מצד שני, אם אתה לא תהיה בכושר, אז לא תהיה זריז. אז אתה צריך שיהיה לך חיבור בין גבורת חומר וגבורת רוח כזה מאוד מאוד מאוזן. בסדר? אתה יודע איפה השידור? כן, אתה צודק. איך אני יודע? אז אנחנו באמת, צריכים יש פה בהמשך, יש כאן את ההגדרה אולי. אז אתם רואים, בואו נסתכל בכדי להבין את הדברים. אתם רואים, בשורות המודגשות יש פה מלמטה שני מקומות שורות מודגשים. גבורה כזאת המבוססת על יסוד תגבורת כוחות הנפש, השבירה אינה רק גשמית, כי גם כן ובעיקרה רוחנית. ההתנסות אל מסעת הנפש הנשגה בחפץ הטוב המוחלט, טוב, אז אני לא רוצה ודיה לפגיעה קלה מכוח הגבורה הגופנית הבנויה על אושיות התוקף הרוחני לשבר את כל התוקף הגופני הבהמי. ומעשה אבות סימן לבנים, שורות המודגשות האחרונות, כי כל יעקב יגבר על ידי עשיו המגושמות. כלומר, ברור לגמרי שהגבורה הרוחנית היא צריכה להיות לאין ארוך יותר משמעותית מהגבורה הפיזית. חייל שלא יודע על מה הוא נלחם, הוא יכול להיות בכלים הכי מודרניים וזה יהיה צחוק, זה יהיה מלכודת מוות של החייל הזה. תראו את השער חמש הזאתי שסגרו את כל המפסקים. יש לנו בחור שאנחנו מכירים במכינה, מישהו שמקבל, הוא עם שלושה אחים, כל שנה אחד משלושת האחים האלה מקבל פרס ישראל על המצאה נוספת שהוא ממציא. אז הוא, אחד מהם, השלושה אחים האלה, הוא בחיל הים. והוא המציא את כל המערכות האלה של שהיו צריכות לעבוד אז בשער חמש. ופגשתי אותו. פגשתי אותו איזה חודש אחרי שאתם זוכרים את השער, את הזה ש במלחמה. הטיל פגע בו, כן, הטיל הסיני הזה שפגע בו. אומר לי, אם היו מפעילים, אומר זה אוטומט, אם היו מפעילים את המפסק רק, האוטומט הזה היה משחרר, היו מזהים את הטיל, הכל היה עובד שם הפיקס. רק זה גבורת החומר, אתה לא יודע, אתה לא זה. מעשה אבות סימן לבנים, כי כל יעקב יגבר על ידי עשיו המגושמות, והתוקף הרוחני ייתן עוז. אני דלגו שתי שורות, הגבורה הרוחנית הישראלית, הנה נגעה רק בקצה הגבורה המגושמת האלילית, שאמרה אני ואפסי עוד, והנה קלה כל ממלכת אליל, מחלק היותר הגון של המין האנושי, שפגע רק בכוחו של משה במגע הקל, והרוחניות הבאה ממקור ישראל מפלשת דרכה, ואת זה צריך לדעת. העולם היה עולם אלילי,
ואנחנו נגענו בעולם האלילי הזה, והעולם של היום הוא עולם, הוא עולם של אמונה באל אחד, בגדול. העולם היום אמונה מבולבלת, אבל אנחנו רק נגענו באלילות הזאת, מה עשינו לה? מה, אנחנו יכולים לבוא ולנצח את כל המיליארדים בעולם? לא. מי אנחנו? כמה אנחנו? הבאנו איתנו רוח, והיא כל הזמן מנצחת. היא מפילה חללים את כל הענקים האלה, אחד אחרי השני. היא מפילה אותם חללים. זה לא קורה ביום, זה לא קורה ביומיים, לא מכל דבר להשליך אחד לשני, ולא לעשות אידיאליזציה מכל מטוס וטנק שיש לנו, אבל לדעת היסוד הזה, שהתפקיד העצום ביותר שהחיים שלנו צריכים להיות, להתמלא בו, זה גבורה רוחנית שיודעת גם לפעול בתוך מערכות חומריות של גבורה, נשק וכו', מדינה, ומתוך זה אנחנו מסוגלים לנצח גם הרי הרי אימפריות וחומר והרי אדם כאלה שאתה אומר איך אפשר בכלל להתקרב אליהם. אז זה מה שרציתי שנרוויח היום, ככה את הלימוד הזה. וזה משה רבנו, הוא מצד אחד לא איזה דלפון חלשלוש מסכן, מצד שני הוא עדיין, יש לו כוח, הוא 10 אמות, יש לו מקל, 10 אמות, אבל הדבר הכי חשוב, שיש לו את היכולת של הזריזות הזאת. מאיפה הוא מקבל את הזריזות הזאת? מהרוח. וזה הכי חשוב להבין, מהרוח. וככל שיש יותר רוח, אתה יותר חי את השטח. יהודי מסוגל לפעול עם הכל כל יעקב. יש לו רעיונות, יש לו זה, תעוזה, עניינים, המצאות. עזרת השם, השיעור הזה לברכתם של חיילי צהל, גם השיעור הזה, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם תעוזה ועצה ותבונה, ויצליחו בדרכים רוחניות להצליח למצוא את המסילות הנכונות, איך לחסל את הדבר הזה, כי זה ברור שדרך זה זה יקרה. עזרת השם.